פסלי החנוכיות של עודד הלחמי הם תמצית שורשיו היהודיים. עודד הלחמי, אומן עכשווי נודע, הפועל בניו יורק, ויצירותיו נעות בין הייצוגי למופשט. הוא שואב מהטבע ומשורשי תרבותו בעיראק ובישראל. הצורות המופשטות והמינימליסטיות צומחות זו מזו ויוצרות שיח אורגני של נופי ילדות, אך גם רעיונות של פרופורציה, מתח, איזון, דינמיות ועוד, כמי שמחפש הרמוניה, אהבה ושלום בעולמו. פסלי החנוכיות של עודד יונקים משורשיו במזרח, אך שפתו האומנותית מעוגנת במערב, במודרניזם המופשט, אותו רכש בלימודיו ועבודתו, בלונדון, קנדה ועתה בניו יורק. עץ הקמה שהוא מופיע כאן ברקע מזכיר לי את ילדתי בעיראק. הרקע למטה יש כאן כעין בניין ארכיטקטוני ומזכיר לי את העיר העתיקה בבגדד, מזכיר לי גם את עיר העתיקה של יפו. הבסיס הוא הרימונים שהם סמל אהבה וחובבו, וכאן השמש הוא רימון בפני עצמו. בעיראק בדרך כלל לא מדליקים את השמש, לוקחים נר עוזר קוראים לזה, ומדליקים את כל הנרות ובסוף מדליקים את השמש. במרכז כאן יש את השין המסמל את השלום, והרימונים למעלה הם לאהבה. את החנוכיה הזאת עשיתי עבור המוזיאון היהודי במרוקו. פיסלתי את כל החנוכיה בעץ, והייתה עבודה מאוד אינטנסיבית לעשות את כל הצורות כאן, ואחר כך להציג את זה במתכת ולשלוח את זה למרוקו. אז חלק מהיצירה שלי נמצא גם במרוקו. אז התחלתי מהבסיס של הכוכב של הדגל והמשכתי עם הרימון, שהרימון גם מחזיק למעשה במקרה הזה, שהוא שונה מכל החנוכיה, הוא מחזיק את כל החנוכיה שהיא כמו עץ החיים. השתגעתי. ב-1980 נסעתי למזרח ברלין ושם התלהבתי מאוד מאשטרגט, זה שער ענק, איזה 20 מטר גובה, ובשני הדדים יש רחוב, בצד ימין וצד שמאל, שרחוב עריות ועריות ועריות. בחנוכיה הזאת פיסלתי דמות גדולה מאוד, וראיתי בזיכרוני שפיסלתי את זה, הנשים שמוכרות את הלבן ומאזנות את זה כמה קומות על הראש. את הדמות הזאת מחזיקה את הרימונים, מחזיקה את האהבה, ובמקרה זה החלטתי לעשות את הרימונים ממש כמו חנוכיה של בית המקדש מזהב. הרימונים האלה הם מברונזה, וכמובן מאוד אהוב עליי להגיד את המשפט, הברכה של יעקב ליוסף, בן פורת יוסף, בן פורת הרעיים, וגם כן החמסה מען הרע. וגם כן עשיתי פה שער גדול, והמודל של החנוכיה הזאת נמצא ברויאל פלאס בבגדד. וכשביקרתי בבגדד נתקבלתי על ידי החנוכיה, ואני מרגיש חלק ממני שיצרתי אמנם בניון חזר לעיראק, ושמחתי מאוד שהחיילים האמריקאים הדליקו את הנרות בארמון המלכות, שזה אורות של חופש ודמוקרטיה. ואני האמנתי שזה יהיה מקום מאוד דמוקרטי בעיראק. כשביקרתי בבגדד בפעם הראשונה, היה חשוב לי מאוד ללכת לשכונה שאני גרתי, קוראים לי השורג'ה.
וחיפשתי איפה שאני גרתי, והדבר השני שחיפשתי זה המוזיאון. ובכניסה בחצר של המוזיאון ראיתי את האריה של בבל, ועמדתי וצלמתי את זה, וקיבלתי הרגשה נפלאה. ועד שחזרתי לניו יורק התחלתי לעשות רשומים מהצילומים, ופיסלתי את זה בעץ, ואחר כך יצקתי את זה במטרה. החנוכיה הזאת היא מודל לחנוכיה הגדולה שהיא נראית בכיכר מורשת יהדות בבל. ורציתי להדגיש את השין שלום, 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 סלם, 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 פיס, פיס, פיס. הבסיס הוא מורכב מעץ התמר, וכאן יש חרוט צדיק כתמר יפה, והרימונים הם סמל של אהבה וטוב. Thank you.
Thank you.
סלים. אלעד רובן סלים. זה השיר המלא שלי. שתראה לך מוזר. שואף כמו נחזור, נסיים בשני פיוטים, משהו.
של ימים נוראים גם לחג'אז. Oh,
כפיים, דוד מועלם, נחזור לתת לך. נכון, דוד מועלם.